רק לפני 9 חודשים התחלנו להתרגל ל3 ערוצים מסחריים ולהפיקים חדשים. המוסד הטלוויזיוני הוותיק, ערוץ 2, אמנם כבר ניחד, אבל היום התבשרנו שכנראה נחזור בקרוב לסבסב בין 2 ערוצים מסחריים בלבד בשלט. אנחנו חושבים שהמיזוג כרגע בין רשת לבין 10 הוא סיטואציה עדיפה, ואנחנו מקווים שכתוצאה מזה תהיה תוצאה צרכנית טובה יותר. לפני פחות מחודשיים ביקשו ברשת ובערוץ 10 להתמזג לערוץ 1. כדי לעשות זאת, הם היו צריכים את אישור הממונה על ההגבלים העסקיים, והערכות בשוק היו שזה ייקח חודשים ארוכים, אבל אז גילו ברשות ההגבלים שהמצב דורש לפעול בבהילות. ברגע שאנחנו הבנו שערוץ 10 מבחינה כלכלית הוא ערוץ כושל, ואין חלופה לרכישה שלו, והסיטואציה שבה הוא יקרוס היא חמורה יותר מבחינה תחרותית מאשר הסיטואציה שבה אנחנו נאפשר מיזוג עם רשת, מאותו רגע זה היה מרוץ נגד הזמן לסיים את הבדיקות ולאפשר את האישור כמה שיותר מהר. בעלי המניות של רשת וערוץ 10 מסרו היום בתגובה כי החלטת הממונה הצילה את שוק הטלוויזיה בישראל. כשהנהלת הערוץ המאוחד תבנה את לוח השידורים ותאחד כוחות, היא תעשה את מלוא המאמצים לשמור על רוב מכריע של עובדי הערוצים הנוכחיים, אמרו, אבל 100 עובדי ערוץ 10 חוששים לגורלם. מבחינתנו ערוץ 10 נסגר וכל עובדי ערוץ 10 הולכים הביתה. כולנו היום ממש מבולבלים, לא ממש יודעים מה לעשות, לא יודעים איך להתנהג. וכל הציפייה שלנו זה שיתייחסו אלינו כבני אדם. בסך הכל שיבואו, ישבו איתנו, ידברו איתנו. המיזוג מאפשר לפחות להציל את חדשות 10. רשת נדרשה למכור לקשת את החזקותיה בחדשות כתנאי לקיום המיזוג, וכך ימשיכו לפעול 2 חברות חדשות מסחריות. כל הרעיון של המיזוג הזה הוא להותיר 2 חברות חדשות, ולכן ברור שאנחנו לא יכולים לאפשר לרשת, אף לא בתקופה זמנית, להחזיק גם בחדשות של ערוץ 2 וגם בחברת חדשות 10. וזה עדיין לא סוף הסיפור. כעת יצטרך גם הרשות השנייה לתת אור ירוק למיזוג, והיא עשויה להציב תנאים נוספים, ויש כאלו שעוד ינסו לשנות את ההחלטה. עמותת הצלחה הודיעה שהיא שוקלת לערער לבית הדין להגבלים עסקיים, וגם ארגון אקט שמייצג את עובדי הסט, כמו הצלמים, התאורנים ועוד, קראו לעצור את המיזוג. רשת ממשיכה לפגוע בזכויות העובדים ולא מוכנה לנהם מסע ומתן איתם, לעיגון הזכויות. מאות עובדי מקצועות הסט שעושים את הסדרות שכל כך אנחנו אוהבים לראות בטלוויזיה, כרגע נמצאים ללא הסכם מסודר לפני המיזוג. אבל על פי הערכות בשוק התקשורת כעת, גם ברשות השנייה ינסו לפעול בזריזות ולסיים את הבדיקה תוך שבועות בודדים, כדי לאפשר את המיזוג בהקדם.